תודה רבה. תודה רבה, איזה צדיק אתה, אביגדור. שמה. אז ערב טוב ומבורך. איזה זכות גדולה. מה שרציתי לגעת הערב זה נושא מאוד מאוד חינוכי שאנחנו לומדים מאבותינו הקדושים, לקום וללכת. כן, פלא גדול, פלא גדול, פשוט לקום וללכת, ממש ככה. זה פעולה מאוד מאוד לא פשוטה. יהיה לנו את כל הסיבות שלא לעשות את זה, ויש לנו סיבה אחת כן לעשות את זה, להישאר חיים או להפך לחיים. סיבה יחידה שזה יכול להצדיק את זה, פשוט לקום וללכת. עוד מעט אני אסביר ואז אפשר יהיה לגלות כמה זה לא חינוכי המסר הזה. המסר הזה אני מקבל מאברהם אבינו, שהבורא הקדוש ברוך הוא אמר לו, לך לך, קום ולך. פלא גדול. אז קודם כל אנחנו מגלים שלך ולך זה ממש אותם אותיות. אם לא היה ניקוד, הייתי יכול לדלבל לחלוטין. אני חושב שאומר לו, לך, לך, או לך, לך. ושניהם עולים בגימטריה 50, כמניין שער 50, שנקרא מי. זאת אומרת, שניהם נוגעים בנקודה העמוקה ביותר, שנקראת מי. שאו מרום עיניכם וראו מי ברא אלה. זאת אומרת, יש לי איזו תנועה של לצאת מעצמי, כדי להגיע לעצמי עמוק יותר, אמיתי יותר, שנקרא לך, ונקרא לך. זה בעצם דבר מאוד מאוד עמוק, בגלל שאנחנו... זה מאוד מאוד עמוק, בגלל שזה מאוד קשה פשוט לקום וללכת. זה מאוד מאוד קשה פשוט לקום וללכת, בגלל שיש הרבה סיבות שבגללם אני מוצא את עצמי נשאר. עוד מעט אני אסביר מה הכוונה לקום וללכת. התנועה הטבעית של הנפש היא נקראת וי נפש. הנפש היא נקראת אוהבת לנפוש. תן לי את הביטחון שלי, תן לי את הבהירות שלי, ואני ארגיש, אני ארגיש טוב. אני מגיע לשיחה, אני צריך לדעת מתי היא נגמרת. ברגע שאני יודע מתי זה נגמר, זה כבר עושה לי טוב בנפש. הנפש מרגישה טוב, היא צריכה את המקום שלה, הברור, הבהיר, שהוא בעצם נוגע בנקודה של נופש. ויש שם נטייה בנפש. אם אני בעצם לא מגלה את הנטייה הזאת ומרפא אותה, להירדם בתוך הנופש הזה, אני בעצם מתחיל לחפש לעצמי מקומות שבהם אני מוצא את עצמי קצת הולך על מצב בטוח. אני מבקש למצוא לעצמי איזושהי נקודה מאוד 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 ברורה של ביטחון. הפירוש שלי למילה ביטחון, כשאני לא מצליח להמשיך לשם את תודעה יותר עמוקה, הוא בעצם אומר לי משהו שהוא ברור לי, שאני מבין, שאני יודע לחלוטין מה הולך לקרות. אני רוצה לדעת בדיוק מה הולך לקרות. זאת אומרת, אם אני יוצא לטיול ואני רוצה ללכת על בטוח, אז אני פשוט מתכנן אותו מההתחלה ועד סוף, כולל את העצירות שלי באמצע, וכולל את האנשים שאיתם אני הולך לדבר, ואני יודע שאני אלך על בטוח.
זה ללכת על בטוח. יכול להיות שזה טוב, יכול להיות שזה לא טוב, אני לא נוקט פה עמדה בעניין הזה של טיולים. כל אחד עם העניין שלו. בעניין של, יש דברים אחרים שזה לפעמים קצת לא כל כך פשוט, הדבר הזה. כשאני מנסה למצוא מסע משותף עם בן אדם, פתאום אני רואה שגם שם אני מנסה ללכת על הבטוח. אני רוצה ללכת על הבטוח. כשאני רוצה למצוא מסע משותף עם עצמי, בעניין הפרנסה, בכל מיני עניינים, אני מנסה לתפור את הסיפור שיהיה בטוח. זאת אומרת שבטוח יהיה פה, ברור לי ממה אני הולך לחיות, איך אני הולך לחיות, שהדברים יהיו בדיוק לפי איך שאני רגיל בדבר הזה. אני זוכר באחד מהמוני הדירות שזכינו לעזוב אשתי ואני במהלך החיים, אז אחד מהם בא לבית אמר, חבל, עד שהתרגלתי אליכם. כשאני בוחר לעצמי בחיים בטוחים, אז משהו בתודעה עמוקה יותר מתחיל להרגיש פתאום שהוא מתקלה, שהוא נשרף מבפנים, שלא טוב לו. הטעם שבגללו אני לא יכול שהבחירה שלי תהיה ללכת על הבטוח, הוא הסיבה לזה שהנפש בעומק שלה היא לא מסתפקת, זה לא מה שמספק אותה. היא מבקשת דבר ממלא, היא מבקשת מילוי פנימי עמוק, היא מבקשת שמחה עמוקה פנימית. וכל עוד אני לא רגיש לצורך העמוק של הנפש, כל פעם שאני הולך עם הביטחון הזה, אז החרדה שלי נשקטת, אבל הלב שלי לא מסופק, והוא מרגיש שהוא פשוט נשרף מבפנים. אני יכול למצוא את זה במערכת זוגית, שהלכתי על בטוח, ואין שם מקום לאישיות שלי, היא לא מתמלאת שם. אני יכול למצוא את זה במקום עבודה, שהלכתי על בטוח, ואין שם מקום לאישיות שלי. פשוט לא עוברת שם מילוי, אני מצליח להסתדר שם. זה לא פשוט לקום וללכת. מאוד מאוד לא אחראי. יש סיכוי גדול שאברהם אבינו היה בכלל באמצע תואר אקדמאי, בזמן שהקדוש ברוך הוא אמר לו, לך לך. אתם יודעים איזה פדיחת זה? שהקדוש ברוך הוא אומר לך, לך לך מארצך, מולדתך, ואתה אומר לו, אבל אני באמצע תואר אקדמאי עכשיו. טוב, תסיים את התואר האקדמי ואז אבל אז תלך לך בסדר. אבל אני אגיד לך את האמת, אני כבר, הזמינו אותי כבר להתמחות באיזה מקום. טוב, אז תסיים את ההתמחות ואז תלך לך בסדר. ואז אני מוצא את עצמי בעצם נמצא בכל מיני מקומות שאני אפילו מכניס את עצמי במודע אליהם בגלל הפחד שלי, שאני לא כל כך מכיר סיטואציה אחרת שנקראת חיים. בעצם חיים זה דבר שצריך לתרגל אותו ממש, כיוון שמציאות שלא קיבלתי בחיים אני לא יודע איך לחיות בה, אני לא יודע איך לחיות בה, זה מפחיד אותי, ומיד אני מסגיר את עצמי ונכנס לתוך הכלוב הראשון שאני רואה. בכלוב הזה נותנים לי לאכול ולשתות, אבל אני מרגיש קלו. יש כל מיני מקומות שהם שאני פשוט מוצא את עצמי שמה, מקבל יציבות מסוימת, אבל מאבד את התקווה מהחיים. כלובים של זהב זה יכול להיות עבודה שהיא ממש משתלמת לי, והמשכורת שם ממש טובה, אז מה, אני אעזוב אותה עכשיו? לך תדע מה יהיה, אולי אני לא אמצא עבודה בכלל, לעולם. זה דירה שאני מקבל לגור בה ליד ההורים שלי, או בתוך הבית של ההורים שלי, זאת אומרת החדר שגדלתי בו. ואני אומר, טוב, עוד ילד אחד, זה לא כל כך הפריע בתוך אותה, בתוך חדר של נאורים שהייתי בו. זה חוסך לי את השכר דירה, ואז אני יכול להמשיך ללמוד את הלימודים שהתקבלתי אליהם מתוך חוסר בחירה. ואני מוצא את עצמי בעצם נמצא בכל מיני כלובים שאני
הכנסתי את עצמי להם בגלל שאני מקבל בתוך הכלוב הזה מתנה מאוד מאוד גדולה, אני מקבל ביטחון. אני יודע שזה ללכת על בטוח. הדבר היחיד שחסר לי זה מענה לאישיות שלי. אבל בעיקרון, אם אני מטשטש את הצורך בדבר הזה, ואני אומר, תקשיב, תתבגר, אתה לא צריך מענה לאישיות שלך. זה על בטוח. זה בן אדם מצוין. אז אני מוצא את עצמי בעצם חווה חוויה שהלב פשוט נשרף מבפנים. אין לי הנחיה ברורה למה אני רוצה. כל נקודת הרצון וההדרכה הפנימית שלי, היא לא נמצאת שמה. ואז אני מבין שאני צריך פשוט לקום וללכת. אחרי שאני מבין את זה, אין מצב שאני אקום ואלך. בגלל שאני מסתכל בכנות ואני אומר, טוב, הבנתי שאני צריך לקום וללכת, אבל אין לי כוחות לעשות את זה. אין לי כוח לקום וללכת. מה אני אעשה? ריבונו של עולם, אתה מכיר אותי. אני נחמד, אני טוב, אבל אני אוהב כלובים. אני לא מכיר מציאות אחרת. הדרך היחידה שבה אני יכול לקום וללכת, היא דורשת ממני לחזק את כל המערכת הפנימית. זאת אומרת, למלא את עצמי בתדר עמוק של אהבה פנימית. זו עבודה שיכולה לקחת גם כמה שנים. ובשנים האלה אני אצטרך להיות כלוא בתוך אותה מערכת, וזה בסדר גמור. כי אני יודע שאני מחזק משהו עמוק בתוכי. ככל שאני מחזק את הדבר הזה בתוכי, את המערכת הזאת, יש לי יותר אפשרות לסבול להיות בתוך הכלוב. ככל שאני פחות מחזק את המערכת הפנימית, אז הכלוב הופך להיות חלק גדול, פשוט החלק של החיים שלי. אני בעצם מחזק את הנפש שלי, מחזק את הרוח שבי, מחזק את הצרכים העמוקים של האישיות שלי, לאט לאט. ככל שאני מחזק אותם יותר, אני נהיה יותר חסר סבלנות. עוד מסר לא חינוכי. להיות חסר סבלנות. אני מחזק את האישיות שלי, אני מחזק את הנשמה שלי, לאט לאט אני מברר אותה יותר, ואני מנסה להסביר, תקשיבי, אמנם זה כלוב, אבל הוא עשוי מזהב. הנשמה שלי אומרת, אני לא מכירה את החומר הזה, זהב. זה לא אומר לי כלום, זה ממש לא מחזק אותי שזה עשוי מזהב. אני מכירה חופש, אני מכירה אמת, אני מכירה אהבה, לא מכירה זהב. אבל תקשיבי, זה תנאים מדהימים, את צריכה לשמוע, יש שם מזגן, וזה מתייחסים אליי יפה, ויש שם מכונת קפה בחינם במקום הזה. ואני יכול לתדלק כמה שאני רוצה, אני יכול לנסוע. זה לא עושה לי את זה, אני צריכה חופש, באהבה, בחירות, אבל תקשיבי, זה, אם אני אצא משם, יכול להיות שאני אהיה, שאנחנו נאכל עלים של זית. אני מעדיפה עלים של זית לאכול, בשמחה בלב, מלהיות משועבדת לכלא. הקלעים האלה הם בעצם פוגשים אותי בכל מיני מערכות יחסים. מה שרציתי לגעת הערב זה מסר לא כל כך פשוט. זה להרשות לעצמנו לא לעשות אידיאליזציה, מילה יפה שלמדתי לא מזמן, מהכלא שנכנסתי אליו. זה יכול להיות המון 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 כלאים קטנים כאלה שבהם אני מוצא את עצמי. זה יכול להיות במערכות יחסים, זה יכול להיות בעבודה, זה יכול להיות בלימודים, זה יכול להיות מול ההורים שלי, זה יכול להיות בתפיסה הנפשית שלי, ושם זה תמיד מתחיל, באיך שאני תופס את עצמי, איך שאני תופס את החיים, איך שאני תופס את הבורא, התפיסה שלי, זה הבסיס לכל הדבר הזה. היא אומרת לי, אם תצא מהכלוב, אתה תמות, אתה יודע את זה? ואני מפחד לצאת מהכלוב הזה בגלל זה. לכן המענה זה להתחיל לחזק את המערכת מבפנים, ולדעת שזה שאני נמצא בכלוב, זה זמני. זה מצב זמני.
זה לא מצב שאני רוצה לעשות ממנו אידיאולוגיה. כדי לחזק את האישיות שלי, אני בעצם צריך להכניס את האישיות שלי לתוכי. האם אני חייב לעבור משבר כדי להכניס את האישיות שלי לתוכי? כן. אני חייב לעבור משבר כדי להכניס את האישיות שלי לתוכי. וזאת היא הסיבה שאני מפחד להכניס את האישיות שלי לתוכי. כי אני מפחד ממשברים. כי זה שהכל יישבר, זה ימוטט לי את היציבות. משבר זה דבר שנתפס אצלנו כדבר שלילי. יש סיפור נפלא. סיפור נפלא על רבי אלימלך מליז'נסק, שהוא היה בעצם הצאצא הרוחני של הבעל שם טוב, כלומר תלמיד של תלמידו, תלמיד של המגיד ממזריץ', שהיה תלמיד ישיר של הבעל שם טוב. יום אחד הופיע לו בחלום, הופיעו לו בחלום אולי רבו, אבל אני לא בטוח, ואמר לו, אתה רוצה לראות את הבעל שם טוב בעצמו? אמר לו, כן. ולקח אותו לאיזה הר באותו חלום, והוא רואה על ההר עומד איזה איש, ונופל מההר ומתפזר ל-600,000 חלקים שונים, פשוט מתפרק לחתיכות ומתאסף ושוב פעם הופך להיות איש. ושוב פעם מתפרק ל-600,000 חתיכות שונות ושוב פעם מתאסף. אומר לו, מה זה הדבר הזה? אומר לו, זה הבעל שם טוב. מתפרק כל כמה דקות ואוסף את עצמו. זה העוצמה שלו, פלא גדול. פלא גדול. יש לנו משבר שהוא בעצם מגיע ללא מודעות, ויש משבר שמגיע ממודעות. בדרך כלל כשאני בן אדם שלא אוהב להישבר, אז אני יכול לעבור משבר אחד שישבור לי את הצורה ויפרק אותה. אבל הבקשה שלי העמוקה היא ללמוד למנף מציאות קשה למשברים. ללמוד למנף את המציאות למשבר. ממש ככה. אני אומר, וואי, מציאות קשה. בוא נהפוך את זה למשבר. מה רע? כן. מה העניין למנף מציאות קשה למשבר? אני יודע, אני מבין שאם אני אצליח להישבר, אז משהו ייפתח לי. זאת אומרת, זה לא עניין של לשפר את החיים שלי, זה עניין של לשבור אותם כל כמה זמן. לשבור אותם. כי מצד הנקודה של השיפור, אני מוצא את עצמי שאני עדיין אהיה עם המקומות שקולעים אותי. אבל כשאני מבין שיש מקומות שאני כבר לא רוצה להיות קלו בהם יותר, אני מבין שהפתרון של הריפוי העמוק שאני רוצה לעבור זה שבירה עמוקה פנימית. פלא גדול. במשנה מובא על טהרה של כל מיני כלים, מובא על כלי חרס, על הטהרה של המצב של טומאה לטהרה. הכוונה מטומאה לטהרה זה לא ממה שאנחנו מכירים היום כשר ללא כשר. טומאה וטהרה זה דברים שקשורים לאנרגיה שהיינו רגישים אליה יותר בזמן שבית המקדש קיים, טומאה רוחנית. כתוב שכלי חרס, שבירתן היא טהרתן. הבעל שם טוב הקדוש אמר, הלב שלנו זה כלי חרס. ויש מציאות שהוא לא יכול לעבור את התהליך שלו עד שהוא לא מסכים להישבר. ושמעתי מהרב שלי שלפעמים הלב שלנו הוא לא מצליח להעיז להיות כלי חרס, והוא הופך להיות לכלי של בדיל. ואז במקום לעבור תהליך של שבירה, הוא רק יותר ויותר נמאך, משתקמק, אבל עוד לא לומד איך להישבר. זאת אומרת שיש לי מסע גדול מאוד ללמוד להישבר, לפקוט את זה, להפסיק לדעת, לא להיבהל מלהפוך להיות עגבנייה בתוך קומפוסט שמתפרקת לאלפי גורמים, מאבדת צורה. זאת הדרך היחידה שתצמח לך בתוך ערוגת הקומפוסט, שאין לי, אולי אם אחד יהיה, איזה מין פרחונים של עגבנייה. רק אם היא תתפרק, פלא גדול. יפה, ממית ומחיה ומצמיח ישוע. יפה מאוד. זאת אומרת, יש לי עניין ללמוד להישבר שברון טוטלי, לעבור, ללמוד לעשות את המשבר הזה. כשאני בלא מודע, אני לא מוכן להישבר, ואני לא מוכן להישבר, ואני לא מוכן להישבר, וכשאני אשבר בעל כורחי, זה כואב בצורה שהיא לא תאומן. כשאני עובד עבודה מודעת, אז אני מעצמי מחליט להישבר. זה פלא גדול. בזוהר הוא מביא את זה על כל יום שאנחנו הולכים לישון. הוא אומר, במקום שתעבור תהליך של מוות,
כשאתה ישן בעל כוחך, תמסור את הנפש שלך בצורה מודעת. זה הכוונה של קריאת שמע על המיטה, זה להסכים למות, פלא גדול. כשאתה מסכים למות, אז אתה מסכים לחיות. זה מאוד מאוד עמוק. התהליך של השבירה, של המשבר, שאני רוצה ללמוד, לפתח אותו במהלך החיים שלי, הוא תהליך שמגלה לי את ההתנגדות שלי מול החיים שאני מתנגד אליהם, למה שאומרים לי כל הזמן. אני יכול להגיד פה, נכון, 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 אני יכול אפילו להגיד את זה קצת בלב, אבל אני עוד לא נשבר. זאת אומרת, אני עוד לא מסכים להיות בן אדם חדש. אברהם אבינו עבר חתיכת משבר, לפני שהקדוש ברוך הוא אמר לו, לך לך, מארצך, וממולדתך, ומבית אביך. יפה, יפה מאוד. אני עכשיו אדבר ככה באוטוסטרדה הזה כדי להחזיק ראש, כי אני בגלל שהיה ריכוז, אבל אני אחזור מה שאמרת למיקרופון, שמשבר זה חידוש, זה יפה מאוד מה שאת אומרת, שהמשבר זה בעצם הזמן שאישה הייתה יולדת, זה נקרא יושבת על המשבר. יפה מאוד, שרייך. בעצם יש לנו פה בתוך התהליך הזה של לעבור את המשבר, זה לעבור דבר מאוד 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 חזק, זה בעצם להסכים להיכנס לדבר הזה. הרבה מהפעולות שאני עושה הן פעולות שאני הולך על בטוח כדי להימנע מלעבור משבר. כי אני מפחד מזה. כי אני לא יודע מה יקרה, כי אני הולך להיראות רע. כי בן אדם שעובר משבר נראה זוועה. ממש זוועה. יוצא לו נזלת מהאף. כל הזמן הוא נראה כמו נפו מהקטקטים. מי שזכה לראות, מי שזכה לעקוב אז בזמנו. וזה יכול להכניס אותנו למציאות שהיא בעצם שאנחנו נובלים לחלוטין. זה יכול ממש להלחיץ את האנשים שסביבנו. הרגע היחיד שבו אני מסכים להיות במשבר, זה הרגע שבו החיים שלי יכולים לעבור תהליך של חידוש. זאת אומרת, לפני המקום הזה, אני לא אוכל לעבור תהליך של חידוש. כשאני עובר משבר, אני עובר שברון של אמון במיסוד של החיים שלי. זאת אומרת, בניסיון שלי למסד את הדברים. אני נורא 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 רוצה למסד את הדברים שיהיו ברורים. אני רוצה למסד את איפה שאני גר, את איפה שאני לומד, את איפה שאני יושב, את איפה שאני עובד, עם מי אני חי, את הבן אדם שאני, את כל הדברים האלה אני נורא נורא רוצה למסד. אני רוצה אפילו למסד את איך שאני לומד, שיהיה נורא שיטתי, נורא ברור. המשבר גורם לי לעבור תהליך של ייאוש חשוב מהמיסוד של החיים. וזה חלק בלתי נפרד מהדבר הזה. איך אני יכול בעצם לצאת מהמקום שלי, לצאת ממקומי, ללכת, איך אני יכול לעבור מקום כזה? אז דיברנו על זה שלחזק את האישיות שלי מבפנים, זה קודם כל הדבר הזה. זאת אומרת, זה תהליך עמוק של הרבה מאוד זמן, או מעט מאוד זמן, זה לא משנה, אבל העיקר שאני יודע שהנקודה שלי זה לזהות את המקום, את המקומות שבהם אני קלו. המקומות האלה יכולים להיות תפיסות חיים שלי, הם יכולים להיות מערכות יחסים שלי, יכולים להיות מקומות שבהם אני פשוט לא שם. לחזק את האישיות שלי עד רמה שיהיה לה כוח. ומצד שני, לא לרפד את המציאות בריפוד. זאת אומרת, הרבה פעמים אני אוהב להמתיק את הדברים לעצמי, להגיד זה לא כל כך נורא, או זה סך הכל אני מסתדר די יפה, אבל אני חווה את עצמי מרוקן לחלוטין. הגוף שלי, אני לא יכול לעבוד עליו, וגם הנפש שלי אני לא יכול לעבוד עליה. הם מרגישים עצובים. דיברנו על זה לפני כמה שיעורים, על העוצמה של להצליח להקשיב לגוף. בהרבה הרבה הרבה מהסיטואציות אני יכול לגלות שאני בכלא כשאני מקשיב לגוף שלי. פתאום אני רגיש, אני שם לב שהגוף שלי מול הבן אדם הזה הוא נהיה נורא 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 מקובץ, סגור. אני מרגיש שאני לא מחובר לעצמי, שהתנועות שלי זה לא התנועות שלי. אני מרגיש לאות נורא נורא גדולה פשוט לגשת אל הבן אדם הזה. הרגליים שלי אומרים לי אין לי כוח לקום וללכת אליו. זה לא בגלל שאני עצל, זה לא בגלל שאני עייף,
זה בגלל שהגוף שלי מרגיש בסבל במקומות האלה. העניין שלי במצב הזה זה להצליח לראות את המציאות בלי הריפוד שאני בדרך כלל מרפד אותה, בלי האמון שיש לי על כל המערכת. הסיפור על אברהם אבינו, חז"ל מספרים סיפור, סיפור שהוא בעצם מאחורי הקלעים של מה קרה עם לך לך מארצך. ראה אברהם אבינו בירה דולקת. בירה דולקת, הכוונה לא בירה אלא בירה, תמיד זה מבלבל הדבר הזה, איזה עיר, עיר גדולה דולקת. שאל, התחיל לשאול, שם על הבירה הזאת אין מנהיג, הציץ עליו בעל הבירה. המדרש הזה הוא סוד מאוד מאוד עמוק. אברהם ראה את כל התנועה של החיים הולכת בלי הנהגה. אני לפעמים יכול לראות את כל האישיות שלי הולכת בלי מנהיג. שם הבירה הזאת בלי מנהיג, אני מסתכל על החיים שלי ואני רואה פשוט בירה דולקת. אני רואה פשוט אישיות לאט לאט עוברת תהליך של שריפה מבפנים. היא נשרפת מבפנים. היא מתפקדת, היא נראית מעולה, הכל בסדר, אבל היא נשרפת. עוד מעט כבר לא יישאר שם אישיות. הרגע שאני לא מרפד את מה שקורה סביבי, זה הרגע שבו אני שואל את השאלה של אברהם. אני מצליח לראות בירה דולקת, אני רואה שהחיים שלי מתחילים להישרף מבפנים, וזו חוויה מלחיצה. אני אומר, שמה אין מנהיג, איפה אני? איפה ההדרכה הפנימית האלוקית שנקראת אני? הציץ עליו בעל הבירה. פתאום אתה מקבל איזה נקודת הצצה של ההדרכה שלך הפנימית. זאת אומרת, עצם זה שאתה מצליח לראות את המציאות ככה ולהבין שאתה בלי הדרכה, זה ההדרכה שבתוכך שמגלה לך את זה. זה בעל הבירה שמגלה לך את זה. זה ההנהגה שבפנים, פלא גדול. המאה השילוח הוא אומר, עצם השאלה שלך מגלה את התשובה. זאת אומרת, עצם זה שאתה מגלה שחסר לך הדרכה פנימית, זה אומר שיש בך הדרכה פנימית. כי המדריך הפנימי שלך הוא זה ששאל את זה. פלא גדול. הוא שאל, איפה אני? זאת אומרת, תמשיך לשאול איפה אני בתוך מערכות יחסים שכואבות לך. כמו שאברהם אבינו שאל, איפה אני במערכות יחסים שהיו כואבות לו. פלא גדול. אברהם אבינו, הכוח שלו, העוצמה שלו, הייתה לדעת לשאול, איפה אני בתוך הדבר הזה? איפה אני האלוקי בתוך הדבר הזה? איפה המנהיג שנקרא שכינה, שנקרא מלכות, מלשון מלך? איפה הנקודה הפשוטה הזאת שיודעת להדריך את המציאות בלי שהיא תחלט עצמה? כי המציאות, ברגע שאין לי את המנהיג הפנימי, אז הדברים מתחילים להישרף עם בפנים. זה יכול לקחת כמה שנים עד שאני אהיה אדם לא מתפקד, ויכול להיות שאני תמיד אהיה אדם מתפקד, אבל פשוט בן אדם מת, לא חי. זאת אומרת שכשאני מחליט ללכת על הבטוח, אני מחליט לבחור בדרך של מוות, בטוח. כשאני מחליט ללכת על הבחירות הבטוחות בחיים שלי, זאת אומרת, זה בחרתי במוות, ממש. היכולת שלי לדעת שאני הולך על הצד הלא בטוח, אלא על הצד החי, על הצד, מה שמחליף את הבטוח, אנחנו לא רוצים לוותר על המקום שנקרא בטוח. מה שמחליף את הבטוח כשאני הופך להיות אדם חי, זה הקשבה פנימית עמוקה. אני לומד לסמוך על הרגשות שלי, ללמוד לעבוד איתם נכון. הם לא קפריזיות כשאני לומד אותם נכון. עוד מילה שלמדתי לא מזמן, קפריזיות. אני לא סגור על זה, אבל אפשר לחפש אחרי זה בגוגל. אבל זה מסתדר עם זה. אבל אני כן מוצא בעצמי, שברגע שאני לומד להקשיב לעצמי, אני מוצא ביטחון הרבה יותר עמוק. אני לומד להיות בביטחון עמוק באיברים שלי, באישיות שלי, בבחירות שלי. כשאני רגיל לבחור מתוך הכלוב, אז אני בעצם מאבד את האמון שלי בבחירות שלי. אני מאבד את האמון שלי באיברים שלי. אני מאבד את האמון שלי ברגשות שלי הפשוטות. אני שם את כל המשקל של האמון שלי בממסדים. בממסד.
זה לא טוב לשים את כל האמון שלי בממסד, כי ממסדים זה לא אנשים, זה גופים. זה גופים כאלה מוזרים, אבל זה גופים. יש להם כמעט חיות מינימלית כמו של המבה, אבל יש להם כמעט חיות ממש, אבל זה לא בעל חיים, זה לא אדם, זה גוף. הנקודה שלי שאני מבקש ללמוד להכיר את האישיות שלי, להכיר את האיברים שלי, לחזק את הנפש שלי ולזהות באיזה מקומות אני קלו, באיזה מערכות יחסים אני בכלא. ואני מזהה, אני אומר, טוב, פה אני בכלא ואני עוזב את עצמי, אני לא רודה בעצמי בגלל שאני בכלא. אני מקבל את זה, כי אין לי עדיין כוח לקום וללכת. אבל אני יודע שיש לי בקשה אמיתית להחזיר את ההנהגה הפנימית שלי באותו מקום. כדי להחזיר לעצמי את ההנהגה הפנימית באותו מקום, אני צריך להחזיר את המדריך הפנימי שלי לחזק את האישיות שלי מבפנים. לחזק את האישיות שלי מבפנים זה ללמוד לאט לאט להקשיב לגוף שלי, ללמוד להקשיב לרגשות שלי, ללמוד להקשיב למה שעולה מבפנים. לא לרדות בזה. כי חלק מהעניין של הכלא, הוא האמירה הפנימית שאומרת לי, זה לא רלוונטי מה אתה מרגיש, אתה צריך להתגבר על זה. הציץ עליו בא על הבירה, זה תוצאה של המשבר הפנימי שעברתי. השאלה, הבירה הזאת בלא מנהיג, זה משבר. כשאני רואה בירה דולקת, כשאני פתאום רואה מציאות שהיא לא יציבה, שאני קולט שכל היציבות שבניתי אותה על הצד היציב ביותר, זה הדבר הכי שבור שיש בעולם, אני נבהל. אני עובר משבר. אני זוכר שכנער אני הייתי בגיל העשרה, פעם ראשונה שאני פתאום חוויתי את החוויה הזאת בתוכי, חוויה שאני מרגיש פתאום את הדברים כמו מים, כמו נוזל. בעצם אני לא מצליח להרגיש את הדברים, פתאום אני מרגיש שהיציבות היא משהו נורא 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 רעוע. זה אחד מהתחושות המפחידות שחוויתי אותם. כשבעצם המענה שהיה לחוויה הזאת, היה דווקא לא לסתום את התחושה הזאת, אלא להבין איך אני לומד לחיות איתה, איך אני ממנף את המשבר, אני יכול להגיד במבט לאחור, איך אני לומד לשחות עם החיים, ולא לחשוב שהם בעצם יציבים. ההבנה הזאת שאני מצליח להבין את חוסר היציבות של החיים, היא ההבנה שבה אני יכול להתחיל לחיות. ויש לנו, לי יש באופן אישי, מקומות שבהם אני עוד לא הצלחתי להישבר שם. אני עדיין מנסה לחפש את היציבות הזאת, וכל מקום שבו אני מצליח להישבר, זה מקום שבו את היציבות מחליפים פשוט חיים. מקום שאני נשבר בו זה לא מקום שאני מופקר בו, זה לא מקום שאני בעצם הולך לאבדון, בכלל לא. זה מקום שאני הולך להקשבה. אני יכול להחזיק את החיים שלי לחלוטין. אני לא מדבר על מציאות שחיים לא מוחזקים, להפך. כשאני לא נשבר, החיים שלי לא מוחזקים. הם מוחזקים, אבל לא על ידי. הם מוחזקים על ידי כל מיני מערכות ששמתי את עצמי בתוכם. נזרקתי באמון שלי על כל מיני דברים מבחוץ. זה יכול להיות על בן הזוג שלי, על בת הזוג שלי. זה יכול להיות על כל מיני ומיני דברים. הרגע שאני מצליח לפתוח את ההקשבה שלי הפנימית, זה הרגע שאני מצליח להחזיק את עצמי מבפנים, זה רגע מאוד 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 חזק. זה רגע שאני מוצא את המנהיג. מציץ עליי המנהיג. פתאום אני מקבל הצצה של טעימה. מה זה המנהיג הזה? מדהים. לך לך מארצך וממולדתך ומבית אביך אל הארץ אשר אראך. המאה השילוח הוא מגלה שארץ ישראל, השם שלה נקרא אשר אראך. פלא גדול. אל הארץ, היה צריך לכתוב כנען, ישראל, כל מיני שמות כאלה.
אבל התורה קראה לארץ הזאת אשר אראך, פלא גדול. למה? כי הוא אומר, ארץ ישראל, אתה תהיה מאושר ממה שאתה רואה. פלא גדול. זאת אומרת, אתה כל פעם תראה את הצעד הבא. זה נורא מפחיד, שכל פעם מה שמגלים לי זה הצעד הבא. אני רוצה לדעת את הצעד עוד 50 צעדים קדימה, כדי לתכנן את המהלך שחמט הזה. זה לא ארץ ישראל. ארץ ישראל היא ארץ אשר עיני השם אלוקיך בה, מראשית שנה ועד אחריתה. זה ארץ שהיא פועלת על מנגנון אחר, שרואים אותך, שאני נראה. זאת אומרת, ההפך ממקום של יציבות, זה הקשבה פנימית, ראייה פנימית, מציאות שהיא בעצם מגלה לי, תגלה לי את הצעד הבא. אני לא רוצה לדעת עתידות, אני לא רוצה ללכת על בטוח, אני רוצה לדעת מה הצעד הנכון הבא שאני רוצה לגלות. זה נקרא אשר אראך. זה ארץ שהיא בנויה למחפשים, למטיבי לכת. מטיבי לכת, אני אפרש את זה במובן הנפשי, כי אני קצת בטאטה. מטיבי לכת נפשיים. זאת אומרת, אנשים שהם בתנועה. אחד מהפירושים ששמעתי ממורי, זה שהמרגלים, כשהם חוזרים מלרגל את הארץ, הם אומרים, ארץ אוכלת יושביה. פירוש, ארץ שאוכלת את מי שבא לשבת שם, מי שהוא לא בתנועה, מי שהוא סטטי. אוכלת יושביה. היא לא בנויה לזה. מערכות יחסים של אהבה הן לא בנויות להיות בלי תנועה. אם אתה רוצה אהבה ואתה רוצה להיות בלי תנועה, אתה רוצה דבר והיפוכו. זה לא הולך ביחד. זאת אומרת, זה לא הולך ביחד. אני יכול לבחור בחיים של יציבות או לבחור בחיים של אהבה. אני יכול לבחור בחיים של יציבות, הכוונה חיצונית, ברורה, שהכל ברור לי, ואני הולך בעצם על הצד הברור. אבל אז אני לא בוחר בתודעה של אהבה. אם אני רוצה להיות בתודעה של אהבה, אני צריך ללמוד לקום וללכת. לקום וללכת זה אומר, או שאני קם והולך מהמקום שאני נמצא בו, או שאני קם והולך עם המקום שאני נמצא בו. אבל אני קם והולך. זאת אומרת, אם נגיד אני נמצא במערכת יחסים של חברות, ואני מבין שהחברות הזאת תהיה מצוינת כל עוד אני לא הולך להשתנות. אבל ברגע שאני הולך להשתנות, החבר יגיד לי את הדבר הכי פוגעני שאפשר להגיד, מה קרה לך, השתנית? אתה לא מה שהיית פעם. שאלה מעצבנת זאתי. חבר טוב זה חבר שאומר, וואו, איזה פלא שהשתנית, איזה כיף. זה חבר שיודע לעשות, יש לו במנגנון הנפשי שלו מצב שנקרא עדכון מערכת. כן, הוא כבר לא כזה, הוא השתנה. אם אני לא יכול להיות עם החבר שלי, איך? כמו הסמארטפון, בדיוק, עדכון מערכת, כן. אם אני לא יכול להיות בעצם במציאות שאני לא יכול ללכת עם החבר הזה, המציאות שלי, הקריאה של אהבה, היא תגרום לי ללכת מהחבר הזה. זה מאוד מאוד כואב מה שאני אומר, אבל בהרבה מובנים זה קורה ככה. וכן הלאה לשאר הדברים, מציאות שאני לא רואה שהיא קמה והולכת איתי, אני קם והולך ממנה. חברה מסוימת שלא יכולה לאפשר לי להיות בתנועה, להיות דינמי, להשתנות, זאת חברה שהיא לא טובה לי אם אני מחפש אהבה. אם אני מחפש ביטחון, תפקוד, יציבות, אז היא מצוינת, החברה הזאת. אבל אם אני מחפש אהבה, מילוי, שינוי, התקדמות, התפתחות, אני צריך למצוא חברה שכל החברה הזאת היא הולכת. פלא גדול. אחד המצוות הגדולות של ארון הקודש בבית המקדש, מצווה שמופיעה בתורה, יש את הארון שהיה בקודש הקודשים, כשבני ישראל היו במדבר אז הוא היה באוהל מועד, הארון הזה היה בתוכו את הלוחות הברית, יש מצווה, יש לו חישוקים ויש בדים, בעצם מוטות, יש מצווה שהמוטות לא יסורו מהארון. בבית המקדש, שנקרא בית מאוד מאוד יציב, עדיין התורה צוותה לא להסיר את המוטות האלה מהארון. למה? כי הארון הזה מרמז שתמיד אתה בתנועה. גם כשאתה בבית הכי יציב בעולם. ואם אתה לא תהיה בתנועה, הבית הזה כבר לא יציב. זאת היא היציבות האמיתית. כשאני מחובר להקשבה הזאת. לקום וללכת. לך לך זה גימטריה של מי שער החמישים.
50-50. 50-50 מה שנקרא. 50 שער הבינה, השאלה מי. זה בעצם התנועה שאומרת לך ולך, זה תנועה שאומרת מי, מי אתה. זה מגלה מי אני. מי, כתוב בזוהר, מי קיימה לשאלה. מי זה, זה עומד לשאול עליו. זה הפלא של מי אתה. שאתה תמיד תוכל לשאול, ואתה לעולם לא תקבל תשובה, שהיא בזה מתחיל ונגמר. הבנתי עכשיו מי אתה. אז אני מבקש ללמוד לדעת איך לקום וללכת נכון. זאת אומרת, לקום וללכת זה יכול להיות שאני אשאר באותו חברה, באותו זוגיות, עם אותו חבר, אבל אני קם והולך, אני עובר תהליך של שינוי בתוך אותה דינמיקה. זאת לא תהיה אותה דינמיקה. הדינמיקה הזאת היא דינמיקה ריקובה, היא שורפת אותי מבפנים. אני לא אוכל לגלות את זה עד שאני לא עובר תהליך של שבירה. השבירה הזאת היא מגלה לי על מה אני יכול לוותר בחיים, ועל מה אסור לי לוותר בחיים. לפני תהליך השבירה, הדברים שהייתי אמור לוותר עליהם, אחזתי בהם כאחוז אימה. כי בעצם תרגמתי את זה שהדברים שאני לא מוכן לוותר עליהם, זה האישיות שלי. אם אני אסכים לוותר על זה, שיהיה לנו ספה בצבע בז', אני מוותר על האישיות שלי. זה האני מוותר. אבל כשאני מסכים להישבר, אני מגלה שאני יכול לוותר על המון דברים, ודווקא הדברים שוויתרתי אליהם, אני לא מסכים לוותר יותר. זה התחליף. לא אותו דבר. אני לומד להיות וטרן, ולא וטרן, רק בדיוק בנגטיב של איך שהייתי. יש מעט דברים שאני לא יכול לוותר עליהם. המאה שילוח מגלה סוד גדול, הוא אומר, תהיה גמיש, תלמד גמישות. יש נקודה אחת מסוימת בחיים שלך שעליה אל תהיה גמיש. אתה תגלה אותה. נקודה שהיא ממש חשובה לך. אבל עד שאתה לא מגלה אותה, אתה לא יכול להתעקש על שום דבר. לאט לאט אתה תגלה מה קשור לאישיות שלך. זה חלק מהשבירה שאני עובר בתהליכי שבירה, זה שאני לומד לוותר על הכל כדי ללמוד מה חשוב לי. כשאני לומד מה חשוב לי, אז אני אומר, וואו, זה ממש חשוב לי. הוא מפרש את זה על הפסוק, ואהבת את השם אלוקיך בכל לבבך, בכל נפשך, ובכל מאודיך, במאוד שלך. הוא אומר, מה זה המאוד שלך? המאוד שלך זה משהו נורא נורא אינטימי, אף אחד לא יגיד לך מה זה המאוד שלך. בפרשה, בכל לבבכם ובכל נפשכם, לא כתוב בכל מאודכם. כי לציבור אין מושג שנקרא מאוד שלכם. מאוד שלך. פלא גדול. הפרשה והיים שמוע תשמעו, כתוב בכל לבבכם ובכל נפשכם, לא כתוב בכל מאודכם. כי אין יכולת לצוות על מאוד של כמה אנשים. הרבה פעמים אנחנו, אני אומר, זה חשוב לכולנו. וואלה, זה לא חשוב לכולנו, זה חשוב רק לך, בן אדם. אבל כנראה זה כל כך חשוב לך שזה השפיע על כולנו. לכל אחד מאיתנו יש את המאוד שלו שהוא צריך לגלות. זה חלק מהשבירה שלי, זה לגלות שהמון המון דברים שאני פשוט מתעקש עליהם, כי עליהם הנחתתי את האישיות שלי, לא בהם תפוסה האישיות שלי. יאר השם פניו אליך ויחונקה. יסוד גדול שמגלה אותו בספר פתחי שערים, על הפסוק ומוראכם וחיתכם יהיה על כל חיית הארץ. נוח, כשנוח יוצא מהטבע, נוח והבנים שלו, אז הקדוש ברוך הוא אומר להם, ומוראכם וחיתכם יהיה על כל חיית הארץ. זאת אומרת, אנשים פשוט, החיות יפחדו מכם. זה מין כזה, מין דבר מהתורה, ששם מגלים שכשבן אדם מחובר לעצמו, בעלי החיים מפחדים ממנו. אתה אומר, טוב, אני לא רוצה שיפחדו ממני. אני רוצה לבוא ללטף אותם, שיאהבו אותי, למה שיפחדו ממני? הפתחי שערי אומר, ומוראכם וחיתכם, זה לא פחד. זה לא שיפחדו ממך, אלא זה שפתאום יקבלו אותך. כשחיה דורסת חיה, היא לא מקבלת אותה.
כשאדם דורס אדם, עובר על אדם, דורך עליו, הוא לא מקבל אותו. כשאני בטעות עובר על מישהו אחר, אני עוד לא מצליח לקבל אותו. איך קורה מציאות שבעצם אני עוד לא מגלה את המקום שלי? הפתחי שערים מגלה סוד גדול, כי עוד לא גיליתי את החן שלי. הוא אומר, חלק מהדרך לדעת, אם אני במקום שלי הנכון, אם אני, ולדעת שהמקום שלי הנכון, הוא נמצא במקום הנכון, זה אומר שאני בתנועה תמידית, זה שיש לי חן, שעובר דרכי חן גדול, פלא גדול. ומוראכם וחיתכם יהיה על כל חיית הארץ, מוראכם, זה מלשון שיראו אתכם. וחיתכם זה החיות שלכם. זאת אומרת, אני מתחיל להיות נראה וחי. פלא גדול. פלא גדול. היה הדמות, מי שזוכר, עליו השלום, דני דין. אולי הוא עדיין חי, קשה לדעת כי לא רואים אותו. היה רואה ואינו נראה. זה תמיד משהו שנורא מאתגר, אתה אומר, וואו, איזה יופי שהוא רואה ואינו נראה. אבל כאדם בוגר אתה מבין שיש מדרגה עוד יותר מדהימה, להיות רואה ונראה. זה מאוד מאוד עמוק. להסכים להיות רואה ונראה, זה מדרגה מאוד מאוד עמוקה שאנחנו הרבה פעמים מבטרים עליה. חלק מהיכולת שלי לקום וללכת, היא לקום וללכת למקום שבו אני רואה ונראה. זאת אומרת, אני מביא את עצמי. האישיות שלי היא דינמית ואני מצליח להביא את עצמי. יאר השם פניו אליך, זה בעצם למלא את החללים שבי בנוכחות. ללמוד למלא את החללים שבתוכי בנוכחות. יאר השם פניו אליך. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא יאיר דרכך. דרך העיניים שלך, דרך האף שלך, דרך האוזניים שלך, דרך החושים שלך, דרך הרגשות שלך. כשאני נמצא במקום שטוב לי, אז לאט לאט אני נהיה יותר ויותר חי. אני יכול לשים לב באיזה מקומות אני יותר חי. איך אני יכול לשים לב? אני מרגיש בן אדם, אני מרגיש שהחן שלי מתגלה במקום הזה. כשאני נמצא במקום שאין בו את החן שלי, אני יכול להרגיש על הפנים. זאת אומרת, שאתה נמצא במקום שאין בו את היכולת שלך לבטא את החן שלך, זה לאו דווקא בדיבור או במעשה, זה בעצם הנוכחות שלך, זה יכול גם להתבטא בצורות אחרות, אתה מרגיש לא נעים עם עצמך, לא טוב עם עצמך. היכולת שלך בעצם להתחבר לחן שלך, זה יכולת להתחבר שהנשמה שלך עוברת דרכך, שהאישיות שלך. אני יכול לבחון במערכות היחסים איפה אני קלו, במקומות שבהם החן שלי הוא לא מתגלה. פשוט זה לא מתגלה. מרגיש שם בן אדם לא נאה ולא יפה ולא מאיר. אנשים שבהם אני יכול להביא את האישיות שלי בצורה פשוטה, זה אנשים שבהם פתאום החן שלי מתגלה בפשטות. זה מי שאני. אז מה שקורה זה מוראכם וחיתכם יהיה על כל חיית הארץ. האישיות שלך תופסת מקום וזה טוב. זה טוב מאוד. זה מאוד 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 חשוב. זה לא מקום בעצם שהוא מתוך אני מתרכז בעצמי בצורה פסולה, אלא מתוך מקום שהוא מאפשר לי פשוט להיות שם. אני מבקש לאט לאט לחזק מקומות שבהם החן שלי מתגלה, ולאט לאט לעזוב מקומות שבהם החן שלי קבוי. זה יכול להיות, וזה כנראה גם קורה, מקומות פיזיים, וזה גם יהיה במקומות נפשיים בתפיסה שלי. אבל לאט לאט להגיד, לא מתאים לי להיות בלי החן שלי. כי אני יודע שאם אני בלי החן שלי, אין לי קיום. ראינו בפרשה הקודמת, ונוח מצא חן בעיני השם. זאת אומרת, אם הוא לא מוצא חן בעיני השם, השם לא מוצא חן בעיני נוח. זה הדדי. חן זה בעצם סוג של תקשורת. הנשמה שלי פתאום מתגלה, ולכן מוראכם וחיתכם יהיה על כל חיית הארץ. פתאום רואים אותך, פתאום אתה חי. איזה חירות מדהימה הזאתי להיות במקום שאני חי. אז אני מוצא את עצמי פתאום שיש לי איזה תחביב קטן שאני עושה 4 דקות בשבוע שבהם אני חי. באדם פתאום מגלה שהוא עושה משהו, וואו. הוא כותב,
העיפרון יוצא לו כמו מתי קסמים, יוצא שם דברים נפלאים. ואז הוא חוזר לעשות 99% דברים שבהם הוא מת. אני לא מעריך את המקומות שבהם אני חי. כדי להגדיל את החיות שלי, אני צריך לגלות את המקומות שאני חי ולשים מאחורי מרקר, להגיד, זה אני רוצה לעשות כל הזמן, כי אני חי. עם הבן אדם הזה אני רוצה להיות הרבה יותר, כי אני חי איתו, כי יש איתו את החן שלי. זאת אומרת, לא לקחת את זה כמובן מאליו. מקומות שבהם הלב שלי מתעורר, שאני מתחיל להיות חי, שאני מגלה את החן שלי מחדש, זה מקומות שאני צריך לשים עליהם מתחת, פשוט מרקר נורא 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 חזק, ולחזק את המקומות האלה מאוד בחיים שלי. לא לקחת אותם כמובן מאליו, כי אם אני לוקח אותם כמובן מאליו, המקומות האלה הולכים ומתמעטים, ושגרת החיים שלי שהיא מתה הולכת וגדלה. הנקודה של ללמוד לקום וללכת ממקומות שבהם אני מת. ככל שאני מחזק את האישיות שלי, אני מבין שאין לי באמת מה להפסיד. אני מגלה שאם אני אביא את האישיות שלי בקשר הזה, יכול להיות שיש משבר בקשר הזה. וזה טוב. משבר שהוא מגיע ממקום מודע, הוא יכול להביא דברים טובים. גם משבר שמגיע ממקום לא מודע, הוא כואב בכמה וכמה. אבל גם הוא יכול להביא איתו דברים טובים. אם אני לומד לקחת ממנו את הדברים הטובים. אם אני לומד להישבר עם המשבר הזה. אני בעצם מבין שאין לי באמת מה להפסיד. מה יקרה אם אני אביא את האישיות שלי לתוך המקום הזה? הבן אדם הזה יעזוב אותי. אוקיי, הוא יעזוב אותי. ואז מה? את מי הוא יעזוב? הוא יעזוב גביעה מתה, הוא לא יעזוב אותי. כי אני לא הייתי איתו כל הזמן הזה. אני אמרתי את כל מה שהוא רוצה שאני אגיד כדי שהוא לא יעזוב. זאת אומרת שהוא לא היה איתי בכלל. אז אין לי באמת מה להפסיד. אני מזהה במערכות יחסים שלא באמת הייתי שם, ולכן ההפסד שלי הוא מינימלי. רבי נחמן הוא מביא סיפור בסיפורי מעשיות על אנשים שהספינה שלהם נטרפה, נשברה, והם עלו על איזה מגדל, ואז מגיע איזה נשר ואומר להם, שובו לאוצרותיכם, שובו לגופים שלכם. ככה הוא מביא את הסיפור הזה. הוא מרמז שם על זה שאנחנו, יש לנו מסע בחיים לשוב בחזרה לדברים הפשוטים שהם בתוכנו. החן שלנו זה לא דבר שאני צריך להקריץ אותו מבחוץ. זה דבר שהולך איתי כל הזמן. זה היופי שלי. זה הצלם שלי. זה הצלם שלי. זה מה שהולך איתי כל הזמן. אני רק צריך ללמוד לשוב לזה. פלא גדול. החן שלי זה הצל שלי, הולך איתי כל הזמן הזה. כשאנחנו ילדים, אנחנו לומדים את האינטראקציה עם הצל שלנו. מי שזוכר את זה, כשהילד הוא רואה את הצל שלו, אומר, וואו, איזה מגניב. ממש נראה לנו כמו בן אדם בפני עצמו. אנחנו מתרחקים, הוא נהיה פתאום גדול, מתקרבים אליו, הוא נהיה קטן. כשאנחנו מבוגרים, אנחנו כבר לא שמים לב שיש לנו צל. אבל זה מגלה לנו את מה שהולך איתנו כל הזמן. החן שלנו עוקב איתנו כל זמן החיים שלנו, מההתחלה ועד סוף. אבל אני לוקח אותו כמובן מאליו, ולאט לאט הוא הולך ומתמעט. כדי להגדיל את החן שלי, אני צריך לשים לב אליו ביתר שאת. ברגע שאני שם לב אליו, אני מגלה שיש מנהיג לבירה. אני מחזיר את הקשר שלי עם המנהיג של הבירה, והוא מגלה לי, תקום ותלך. אל תפחד. הולך להיות לך חיים טובים. ואשכה לגוי גדול, עצום ורב, ויהיה ברכה. אברהם, כדי להגיע להיות גוי גדול, עצום ורב, הוא עבר דברים נוראים, הוא עבר תקופות של רעב, הוא עבר דברים נורא נורא מורכבים. אבל הוא הלך על זה כי היה לו ביטחון בתוך הלב. יש לנו את הבקשה של הביטחון בתוך הלב, להיות בדינמיקה אמיתית עם בעל הבירה. להיות בדינמיקה אמיתית עם הביטחון שלנו, לזהות את המקומות שבהם אני קלו, ולצלוח, ולהצליח לעזוב בזמן. סיפור נפלא על רבי זושה מהניפולי, שסיפרה לי אותו אשתי היקרה. אז רבי זושה הוא בעצם אחד מהדוגמאות, מהדמויות הנפלאות, של בן אדם בעל חירות מדהימה. רבי נחמן הוא העיד עליו ש-20 שנה האחרונות של החיים שלו, הוא לא נפל לרגע אחד מעצבות.
משמחה, סליחה. לא נפל לרגע אחד מעצבות, יופי. לא נפל לרגע אחד משמחה. זה לא שהוא לא היה בוכה, הוא היה בוכה המון. אבל הוא היה שמח. אומרים שהסוד שלו, זה שהוא היה מסתכל רק על עצמו, הוא היה מלא בעצמו. הוא לא היה נרקסיסט, אבל הוא היה מלא בעצמו. זה פלא גדול. איזה כיף זה שבן אדם מלא בעצמך ולא, מלא בעצמו ולא מחפש אותך. הוא היה מגיע לאיזה מקום והוא היה מרגיש את כל הכאבים שנמצאים אצל כולם והוא היה רואה אותם בתוך עצמו והוא היה מתחיל לדבר על עצמו את אותם כאבים. זושה, מה יהיה איתך? היה מתחיל להגיד על עצמו את כל הכאבים שכל מי שעבר שם באותו שבוע וכולם פשוט היו בוכים איתו ביחד. שיטת תרפיה ברבי זושה, פלא גדול. היה עוד סמי שם, הבית מרזח הזה היה פשוט מתמלא באנשים בוכים, דופקים את הראש שלהם בשולחנות, והוא היה ממשיך בדרכו. אולי שם לב, אולי לא שם לב. בכל מקרה רבי זושה היה מחובר, חיבור מאוד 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 חזק. בעל התניה קרא לו שר התורה, כך הוא הכריז עליו. שאלו אותו למה אתה קורא לו שר התורה, הוא לא היה... לא היה עוסק בתורה כמו גדולי הדור שבאותו דור. סיפר להם שפעם הוא ישב בבית מדרש רבי זושה והגיעו לשם כמה תלמידים, התחבטו בסוגיה מאוד מאוד עמוקה בגמרא, לא הצליחו להבין את דברי רבי שמעון בר יוחאי. אמר להם, אתם מפריעים לי לאכול עם הצעקות שלכם. אמרו לו, אבל זו סוגיה מאוד מאוד עמוקה. אמר להם, מה הבעיה? תגידו לי, אני אענה לכם. אולי אומר, אני רק קורא לעצמו בגוף שלישי, זו שיענה לכם. אמרו לו, זה בעיה, רבי שמעון אומר ככה וככה, לא מצליחים להבין. אמר, רגע, עצם את העיניים, שפשף את המצח, אחרי כמה דקות אמר להם תירוץ לכל הדבר. אמרו לו, מאיפה אתה יודע? למדת את הסוגיה הזאת? אמר להם, לא, שאלתי את רבי שמעון. פלא גדול. הוא ענה לי בעצמו. אז הסיפור שאשתי סיפרה הוא לא היה זה, זה רק היה הקדמה. סיפרה שרבי זושה יום אחד הוא עסק במצוות פדיון שבויים, הוא עבר מבית לבית לעסוק במצוות פדיון שבויים, והוא יום אחד מגיע לאיזה בית של איש מאוד מאוד עשיר. הוא מסתובב שם בתוך החדרים, אומרים לו הוא יגיע עוד כמה שעות, מסתובב, פתאום הוא רואה שם בסלון איזה כלוב זהב נורא נורא יפה, ובתוך הכלוב הוא רואה כמה ציפורים יפהפיות שהוא לא ראה בחיים כאלה ציפורים יפות. הסתכל על הציפורים והתחיל לפקוט. אמר להם, מסכנות, כמה זמן אתם פה? והם כנראה צייצו מה שצייצו. אמר להם, וכי יש מצוות פדיון שבויים גדולה מזאת? רבי זושה. איי, איי, איי. פתח את הדלת של הכלוב ונתן להם לעוף, אל הרוח, אל השמש, אל האהבה. המשיך לשבת שם. בינתיים בעל הבית מגיע, מגיע לסלון, רואה את הדלת פתוחה, את הציפורים הכי יקרות שהוא קנה בעולם לא שם. אומר להם, אתם ראיתם פה אולי מישהו שעשה את זה? אמרו לו, יש פה איזה טימוני, אולי זה הוא. ניגש רבי זושה, אומר לו, תגיד, אתה פתחת לי עכשיו את הכלוב? הוא אומר, לא פתחתי לך, פתחתי להם. אומר, אם תרצה אני אפתח גם לך את הכלוב. פלא גדול. הוא לא יצא משם בתור רבי זושה. אבל הוא את שלו עשה, היה צריך לעשות את שלו. כנראה שכמה וכמה ניצוצות קדושים שלכנו זכו להיגאל באותו רגע כשהוא פתח את הכלוב הזה ושחרר, בעודו אומר, אין לך מצווה גדולה מזאת. יש לנו את התפילה הגדולה לראות, להצליח לראות את הציפורים הכי יפות בעולם בתוך כלוב של זהב, ולהבין שזה לא מספק אותם כלוב של זהב. זה לא הסיבה שבשבילה אנחנו חיים. יש לנו את התפילה הגדולה הזאת להתחבר לאבא אברהם. אבא אברהם, קום, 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 רחם על בניך ובנותיך. תן לנו לב חזק להיזכר מי אנחנו. תן לנו יכולת לצאת מכלובים. תן לנו את האומץ שיציץ עלינו בעל הבירה. להסתכל עליי
ולראות אותי אל מול כאב חיי.